אבל ככל שיש לך יותר ילדים, אז העושר שלך יורד. זה יחס הפוך. בדיוק, זה ביחס הפוך. תראה את המתנחלים, איך כיף להם והם שמחים ויש להם. בסדר, אבל זה החלום שלהם, כי זה בחלום עולה להם. רגע, תן לו להתפתח. עכשיו, אבל עושר הוא לא קשור לבריאות באופן מפורט. זה לא אומר שאם יש לך יותר בריאות אז יש לך פחות כסף. אבל בגלל זה סימן כמו של ועוד, ולא כפל. עכשיו, ככל שיש לך יותר בריאות, אתה יותר שמח. והאהבה היא גם תורמת לך לבריאות. כי למה אתה צריך מינוס N? כי המינוס N זה מספר האנשים שלך, פשוט. לא, או שיש לך אבל אין שונה מאחד, אתה מבין? זה כאילו... זה משהו על הביגו. אתה מבין? זה לא חושב לך מה אנשים, זה מבאס, זה יותר צרות. גורע מאיתנו הרבה הנאות, זאת אומרת, מההורים, אבל בסופו של דבר זה משהו שהוא משתלם, כי רואים את הגיל של הילד, ואנחנו בעצם... מגר, ואז יש מגרים איתו, והוא מלבן, ואתה מלבן. זה לא יכול לבוא, חלק מהקבוצה, לא? אושר זה עניין של תפיסה, לא של מזל. אפשר לעלות שאלה? כן. יש הבדל בין מזל לגורל? עוד מעט, נדבר על זה, זו שאלה מאוד מעניינת. עכשיו, כמו חברה יציגו דעות קיצוניות, כמו שהם אוהבים ונוהגים להציג בכל מקרה. אני עכשיו אציג את הדעה האמצעית. למעשה, יש קשר בין מזל לאושר, אבל לא קשר ישיר. כלומר, גם אם אין לך מזל, אתה יכול לקחת שליטה על החיים שלך ולעשות איתה משהו, ואם יש לך מזל, זה יכול רק להראות. זה למעשה גם... עכשיו בוא נשמע מה אתם חושבים, ואחר כך נדבר על הקשר בין יחסי, שמחה, אני שמח עכשיו, אז אושר זה יותר. גם דעה. זאת אומרת שאושר רגיל, סליחה? אושר רגיל. לא, אמרנו. כן, אפשר להגיד. תלוי